אבא, אבא טוב, רוצה להיות קרוב אליך, אבא, אבא טוב, לא יכול כבר בלעדיך, אבא, אבא טוב, רוצה להיות קרוב אליך, אבא, אבא טוב, לא יכול כבר בלעדיך. לא, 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 אותך כל כך אני רוצה, תשני את העולם, מהקצה לקצה, מנסה לדבוק בריבונו של עולם. ליצור עולם יותר מושלם, לראות רק את הטוב בכולם. פתאום אני צועק, כבר לא יכול יותר, לאן אני חותר. יום יום הולדת. רגע, אני רוצה להגיד פה משהו, זה הגיס רפי שאני מבקש ממנו לבוא בגלל משהו דחוף, אפילו שהוא בדרך למסעדה הוא מגיע. יום יום הולדת, יום יום הולדת. Happy birthday to you. Happy birthday.
שלושה שבועות ידעו בסוד ושמרו בסוד את המסיבה של רפי? שלושה שבועות. שהצלחתי לעבוד עליו. אני רוצה להקריא פה משהו לרפי וגם למשפחה, וזה יותר למשפחה כדי שיכירו את רפי שלנו. חוגגים לרפי היום 60. את רפי הכרתי במסיבה כחייל בקבע עם זקן ושפם צרפתי. בזמן שבילינו והכרנו כבר, רפי החל עבודה ברבקה. אז כבר הבנתי מי הבחור שלי. חתיך שרירה, אוהב מאוד ובשבילי. מועד החתונה נקבע חשמהר, ורפי את עבודתו החליף שהוא גומר. חברת חשמל עבודתו החדשה הפכה גם לאהובתו ללא בושה. עברו שנתיים ואביו נולד, וכבר הייתי אבא נחמד. קופץ, מלמד, מטייל ואבא משתולל. ואז נולדה נסיכתו סתיו, והלב של רפי השתולל במיוחד. אבא שמח, מאושר ומתלהב, יש עכשיו את מי לדגמן. ושוב באה החסידה, ולרפי נולדה עוד נסיכה. הפעם הקטנה והמתוקה הפכה להיות המפונקת שבשלישייה. רפי הוא אבא גאה בילדיו, כשאביו גביע שחמט הביע על הגב. סתיו דאגה לזכות במלגה בריקודים, ושקד הייתה בתחרויות ועשתה פליקלקים מריבים. הגאווה של רפי רק גדלה עם הזמן, כשאביו וסתיו את התארים עשו מזמן. אביו כמהנדס אלקטרוניקה מוצלח, סתיו עשתה חי בביולוגיה, ואח, איזה כיף ששקד גם כן עושה תואר, במנהל, הייתכן? ואז אושרת נכנסה למשפחה, והייתה חתונה מאוד גדולה, ונכד ראשון לרפי נולד, כמובן ליאו שהגיע למעמד. בבא בבא כל הזמן, ורפי נמס במרבית מהזמן. את ניר קבע מזמן, הפך את סתיו לקלה והוא חתן. רפי צהל ופרח להכניס עוד בן משפחה שהוא פשוט היה מאושר בשמחה. כבר בן משפחה ממזמן. ואסיים. רפי, זה לך. אתה בא למופת, דואג, אוהב, עוזר ומכבד, אבא מהסרטים, משחק, משתולל, מלמד ומאיר, אבא מתקן, מעודד ומעריץ, וסבא ממש מדהים. מאחלת אני לך הרבה בריאות וכוח בעלי היקר, שאלוהים ישרה בך רוגע ושלווה ותעבוד באהבה, שתהנה מהחיים בצל משפחתנו וחברים, ושנמשיך תמיד בטיולים מרתקים. אוהבת אדל, הכינוי שבחרת לי. הכל התחיל לפני 60 שנה, כשלאוויר העולם הגיע אבא רפי שלנו, ילד שיעי להוריו, סבתא נעמי וסבא יחיאל זיכרונו לברכה, ואח לכל המשפחה המדהימה שיושבת כאן איתנו. השנים עברו ואבא רפי חלף על פניהם במרוצה, גדל, למד, התחתן והקים משפחה, פיתח קריירה ותחביבים ואפילו כבר הגיעו הנכדים. ובלי לשים לב, הוא הגיע כבר לאמצע הדרך, אבא שלנו חוגג 60. הוא הטוב מכולם, ואבא שלי הוא הכי בעולם. ניסינו היקר רפי, אתה יודע שגיל זה פשוט סתם מספר. אמנם הגעת לעשור השישי, אבל זה כלל לא ניכר בך. אתה מאוד שמח, אנרגטי וגיס מדליק. מזל טוב ביום הולדתך. הרבה בריאות, אושר, ששמחת החיים שלך תישאר לנצח, ושהחיוך לא יעלה ממך. שתמיד תמיד תהיה בצד הנותן ולא מקבל. אתה בעל טוב, אתה אבא נהדר לילדיך, וסבא מעולה לליאו ולבאים אחריו. מאחלים מכל הלב, טולי ואוסנת, שאוהבים מלא מלא. בגללי, הוא אבא שלי, כי הבטיח הוא לי. לאחי רפי היקר, מזל טוב ליום הולדתך. מה אברך אותך? שתזכה להמון בריאות והצלחה, שבכל מעשה ידיך תשרי הברכה, שרק תחייך כל החיים. ועשרים שנה ושנים ארוכות מאושרות, אוהבת אותך, נשיקות, תכי כתעבו. הוא אבא שלי, כי הבטיחו לי
שהוא אח שלי. רפי, אח שלי היקר, היום אתה בן 60, וזו סיבה למסיבה. אתה יודע, המספר 60 בתנך מסמל חוזק, אז אם מגיעך לגיל 60, תמשיך להקרין חוזק על כל הסובבים אותך, שתחזק אבל גם תהיה חזק בעצמך. ואני רוצה לאחל לך מזל טוב עם הרבה אהבה, בריאות איתנה, שתמשיך להיות כמו שאתה, מיוחד במינו, איש עם טוב לב והרבה נתינה ושמחת חיים. נאחל לך עוד הרבה מאוד שנים יפות ונפלאות, שמחות ומאושרות. אוהבת אותך מלא מלא, יום הולדת שמח. ואבא הביא מתנה, קטר על פסים של רכבת. רפי, אחי היקר, אין כמוך בעולם. קודם כל נודה לך על טוב לבך, על העזרה שלך מכל מקום ובכל זמן. אנו מאחלים לך עוד שנים רבות של כל פעילות וכל מעשה שאתה אוהב. טיולים, טיופים והמון חיים טובים. כמובן בבריאות טובה ואיתנה. תהיה מאושר ושמח אחי הצעיר, תרווה המון נחת מילדיך המקסימים והמוצלחים, וכמובן מהנכד המהמם שלך, כן ירבו. שהעשור הבא יהיה מלא הפתעות טובות והנאות בלי סוף. תעבוד פחות ותהנה יותר, הרבה יותר, תהיה אהוד ואהוב על כל הסובבים אותך, כמו שאתה רגיל, שהחיים שלך ימשיכו כך מלא חום ואהבה, עד 120. באהבה, חיבוקים, נשיקות, חיה ורמי. רפי, אחי היקר ואהוב, פעם, בן 60, היה נחשב לקשיש. אתה מבין, זה כן. אבל אתה שומר על עצמך, אין עליך, אין. למרות גילך, אתה מלא באנרגיה לעזור לאישה, לבת ולבן. דבר שבשגרה, העזרה, לאמא, לאח, לאחות ולשכן. אופ רפי, אופ, גדלת בשנה היום. רגע הסתובבנו והגענו עד הלום. יהיה רצון שנזכה לחגוג איתך עד 120, באהבה ובחום. חיבוק! רפי היקר! יום הולדת שמח! מזל טוב! יום הולדת 60! היום יום הולדת! היום יום הולדת! היום יום הולדת! כרפוי! יום יום שמח! לאחי רפי, מזל טוב. הגעת לגיל מאוד מיוחד, מאוד משמעותי בחיים. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. מאחלת לך שהשנים הבאות יהיו טובות, יפות, שמחות ומלאות חיוך כמו השנים הקודמות ואף יותר. שיהיה לך נחת רוח ושמחה בחיים, ותהיה תמיד עם חיוך על הפנים. אוהב אותך מאוד. רפי, מזל טוב. בריאות עושר ועושר. חברים, מוזיקה. רפי, אתה פה. יום מולדת. שתהיה בריא וחזק. מזל טוב לגיסי רפי, ליום הולדת 60, הרבה עושר ועושר, בריאות, שמחת חיים, תהנה מהנכדים, מהנכד והנכדים הבאים, אתה אדם מדהים, בן אדם משכמו ומעלה, המון המון מזל טוב. אבא שלי הוא חכם מכולם, ואבא שלי הוא אחי בעולם, ורק בגללי הוא אבא שלי, כי הבטיח הוא לי שהוא רק שלי. רפי היקר, אחינו, מזל טוב, מחליף קידומת, אוהבים אותך,
משפחת תרם והגיס נפתלי. בהצלחה. לאחי היקר רפי רפאל, אתה בן 60 וזה סיבה למסיבה. ברצוני לאחל לך הרבה שנים של אושר ושמחה, הרבה בריאות טובה, מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבים אותך מכל הלב. לאבא יש מכונית. רפי היקר, אחי הקטן שיהיה שובבי, מזל טוב לרגל הגיעך לגיל 60, אני מאחלת לך הרבה אושר, הרבה נחת, זמן איכות עם האישה שלך היקרה, אודליה, תמשיך ליהנות ולהישאר כמו שאתה, אוהבת אותך. נשמה שלך חג שמח וזר פורח היום יום הולדת חגיגה שמה שלנו חג שמח וזר פורח היום יום הולדת חגיגה שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה